אז מה קורה אנשים, טדי כאן בסרטון חדש, ואנחנו בפרק הראשון של הקלאס המושלם. אז בסדרה הזאת נסקר ביחד את הקלאסים הכי טובים שקיימים ב-Call of Duty Black Ops 2. וכשאני אומר ביחד, אני מתכוון לזה שבתגובות בכל פרק תוכלו להציע לי קלאסים שאולי ייכנסו לפרק הבא של הסדרה. בכל פרק נבנה את הקלאס, ואני אפרט על כל דבר שייכנס אליו, כשבסוף הפרק נגיע לתוצאה סופית שהיא קלאס ברמה גבוהה מאוד שאתם תוכלו להשתמש בו, כשאתם גם יודעים במה אתם משחקים. כל גיימפליי בכל פרק בסדרה יהיה עם הקלאס המושלם הרלוונטי לאותו פרק. אז בואו נתחיל בקלאס הראשון שלנו. הפריימרי שלנו לקלאס הזה הוא DSR, שהוא הצלף בעל הכי הרבה דמג' במשחק. רוב ההריגות איתו הן בפגיעה אחת בלבד, והוא נוח למשתמש. בגלל עוצמת הנשק משתמשים ב-DSR בשביל טריק שוטים, קוויק סקופים וכל תרגיל שבו רוצים להקטין את כמות ההיטמרקים. על הסנייפר שלנו נשים את ה-Attachment Fast Mag, שיקטין את זמן ההתנה, ובליסטיק CPU שמשפר את יציבות הכוונן שלכם בזמן ירייה. ה-DSR הוא נשק שמשמש לטווח רחוק, ולכן נצטרך סקנדרי שיהרוג בקלות מטווחים קרובים, כמו טאק 45. אז הטאק הוא האקדח המועדף עליי בבלק אופס 2. הוא מוריד את היריב ב2-3 כדורים מטווח קרוב, והוא נוח מאוד. הוא עושה את העבודה כאשר מוצבת לכם מטרה הקרובה שעם DSR יהיה הרבה יותר קשה להוריד אותה. על האקדח הזה לא נשים attachments בשביל לחסוך לדברים אחרים. ונעבור לפרקים. אז בפרק הראשון נשים lightweight, שהוא יזרז לשחקן את קצב ההליכה ולא ייקח דמג' מנפילות. עובדה זאת תהיה בידינו בכך שבזמן השימוש בסנייפר מגיעים פעמים רבות למקומות גבוהים, שמהם צולפים ברחבי המפה. אז במקום לרדת בדרך ארוכה, יהיה ניתן לקפוץ מנקודת הצליפה מבלי לחשוש בהורדת דמג' או מוות. הפרק השני שממנו ייבנה הקלאס הוא toughness, שהוא מפחית את תגובת השחקן בזמן כיוון כאשר יורים עליו. ואם עדיין לא הבנתם, עכשיו תוכלו לראות על המסך שני סרטונים. הימני הוא כשיורים על שחקן שיש לו toughness, והשמאלי כשהשחקן לא משתמש ב-toughness. בפרק השלישי והאחרון שלנו נשים awareness. ה-awareness הוא פרק שמסייע למשתמש לשמוע את סאונד התזוזות של השחקנים היריבים. עם הפרק הזה תוכל לדעת בוודאות מתי שחקן מהקבוצה הנגדית מתקרב אליך, וכך תהיה מוכן אליו. מי שלא אוהב להקשיב ולשלוט ברחבי המפה יכול להחליף לפרק Extreme Conditioning, שאיתו יהיה ניתן לרוץ לזמן ארוך יותר ולא להתעייף. אז אני מאוד מקווה שאתם נהניתם מהסרטון, תתנו לייקים ואתם סאבסקרייב אם אתם רוצים לראות כל סרטון חדש בערוץ, תרשמו בתגובות את הקלאס המושלם שלכם ואולי הוא יופיע בפרק הבא. נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.